לכם חודש טוב ושבוע טוב, מהדורה מוקדמת ליום ראשון. אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק בסערות במערכת הפוליטית, רק 9 ימים לבחירות, בהתבטאות הבזויה של ליברמן כלפי הציבור החרדי, ובמחאת נהגי האוטובוסים כנגד האלימות שמופעלת כלפיהם. אבל אנחנו פותחים עם הדיווחים, מתחילים איתך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. כן, אז מקדם ההדבקה מוסיף לרדת יחד איתו מספר הנדבקים. האם קרב היום שבו לא נפתח מהדורות עם עדכוני הקורונה? הולך וקרב היום הזה. הוא עוד לא שם, הוא עוד לא בקרוב מאוד, אבל הולך וקרב היום הזה. בוא נזכור, וגם זה משפיע על ישראל, שבעולם נתוני הקורונה בחלק מהמדינות לא דורכים, ובחלק מהמדינות לפחות זמנית מתגברים, כולל סגרים בחלק ממדינות אירופה שמתחילים מחדש או לא, או הם לא יוצאים מהסגר. אז לכן אנחנו עוד לא שם, אבל בישראל הולכים ומתקרבים. כן, כשגם מספר החולים הקשים מוסיף לרדת ועומד על מתחת ל-700 במשרד החינוך, כן. במערכת החינוך, מערכת הבריאות, סליחה, אני מניחה מאוד מרוצים. במערכת הבריאות מרוצים, אבל כל הזמן זהירים. זהירים מפני שאנחנו יודעים, וצריך לחזור על זה, אין מה לעשות. מול ההישג האדיר שמאפשר לנו את כל הנתונים הטובים, שגרם לנתונים הטובים האלה ברמה העולמית, של מיליוני ישראלים מחוסנים, יש כמה מיליוני ישראלים שעוד לא חוסנו. חלקם כי עוד לא הגיעו להתחסן, וחלקם ילדים ובני נוער שעוד לא יכולים להתחסן. כן. כשמצד אחד אתה אומר שהם זהירים, אבל גלנט כבר לוחץ לפתוח את מערכת החינוך. אנחנו שומעים גם על מועדונים שיפתחו בשבוע הבא. כן. קודם כל, גלנט זה לא מערכת הבריאות, אלא החינוך, ודווקא הוא מבקש לפתוח את הכל, ופרופסור נחמן אש, פרויקטור הקורונה, אמר שזה עוד מוקדם, אמר הערב שזה עוד מוקדם מדי, ובערים אדומות אסור לפתוח את מערכת החינוך. לגבי מועדונים, יש תכנון משותף עם משרד הבריאות. אני מעריך, אם היית שואלת אותי, או אם את שואלת אותי, שזה מוקדם מדי, אבל זה צפוי להיות כבר בשבוע הבא. ועוד נקודה מעניינת, שמשרד הבריאות יחד עם משרד החוץ מתכנן מבצע חיסונים של כל הדיפלומטים ונציגי ישראל בארצות הברית, כמה מאות כאלה שהתחסנו בניו יורק, אבל את החיסונים יביאו מישראל. זה חסר תקדים, מבצע כזה, וזה יפתח פתח לעוד מבצעי חיסון כאלה של ישראל לעובדיה בעולם. כשאם באמת הזכרת את מה שקורה בעולם, תשמע, אנחנו כבר התחלנו לחזור לשגרה, אנשים בבתי הקפה, במסעדות, ובינתיים באירופה, מילאנו, רומא, ערים נוספות, נכנסות לסגר מלא. הישראלים לא לגמרי מבינים מה קורה שם בעולם, אני חושבת. נכון, וגם ערים גדולות בצרפת, ובאנגליה היציאה איטית ביותר, מדורגת ביותר, שנפרסת על שבועות וחודשים מהסגר. נכון, לא מבינים, וגם נתונים קשים ביוון. אני מציין את יוון כי יעד לישראלים לנסיעות לחול אולי בקיץ. לא מבינים, וזה נגרם גם כי ההתחסנות שם היא כל כך נמוכה בכל המדינות שהזכרת, וגם התפרצות מחודשת ומועצת של הקורונה, שנקווה מאוד בזכות ההתחסנות המוגברת בישראל שלא נראה אותה כאן כבר לעולם. כן, אמן ואמן. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה, ערב טוב. כן, שבוע ויומיים לבחירות, וראש הממשלה מדבר אתמול בראיון לערוץ 13, מספר שהוא מתכוון לשלב בממשלה הבאה את יוסי כהן, ראש המוסד. הלל ביטון רוזן, כתבנו, לא כל כך אהבו את זה היום שם במוסד. כן, לא אהבו את זה, אפשר להגיד, גם במוסד, ובעיקר בארגון השמאל, התנועה לאיכות השלטון, שישר הוציאו מכתב מטעמם אל המוסד. כמובן שבמסגרת השירות מלשכתו של יוסי כהן מיד הוציאו הברה, לא קיים כל קשר פוליטי בין ראש הממשלה ובין תנועת הליכוד, אבל האמירה הזאת של ראש הממשלה למעשה לא מפתיעה גורמים במערכת הפוליטית, ודאי לא במפלגת הליכוד. יוסי כהן מאוד מוערך
על ידי ראש הממשלה, ובמהלך התפקיד שלו, כמובן, שראש הממשלה מינה אותו, עסק בהרבה מאוד תחומים, לרבות יחסי החוץ והביטחון של ישראל, ועל כן גם התייחס השר לביטחון פנים אתמול, כאן אצלנו באולפן, השר אמיר אוחנה, בואו נראה. עבודה מצוינת כראש המוסד, נוכחתי לדעת את זה בשורה של מקרים ופעולות, גם כחבר בוועדת המשנה למודיעין ושירותים חשאיים, אז כחבר כנסת, ודאי היום במסגרת חברותי בקבינט המדיני-ביטחוני. אני חושב שהוא יהיה תרומה גדולה, הוא ימשיך להיות תרומה גדולה למדינת ישראל, ואני אשמח אם הוא יצטרף לליכוד. כן, הלל, ויש גם תגובה רשמית של המוסד היום. כן, אז כפי שאמרתי, התגובה אומרת, לא קיים כל קשר בין מפלגת הליכוד וראש הממשלה לבין מר יוסי כהן, ראש השירות, לא קיים כל קשר פוליטי, כל טענה אחרת משוללת כל יסוד. כן, ובינתיים, אם אנחנו מדברים על הזמן הדחוק הזה עד הבחירות, נתניהו מנסה לחזק את הגוש, מדבר על כך שהציונות הדתית והליכוד ירוצו ביחד, אולי יש לו איזשהו חשש שהציונות הדתית לא תעבור את אחוז החסימה. כן, מדובר על אמירה בהחלט מפתיעה, בדרך כלל הטענה נגד נתניהו, שהוא דואג לשתות את מפלגות הימין הקטנות יותר ככל שהם מתקרבים אלה מועד הבחירות. אז היום הוא צוטט אומר לאישה בקהל במסגרת אחד הכנסים, שאין לו בעיה שהיא תצביע למפלגת הציונות הדתית, כי בסופו של דבר אין להם ברירה אחרת מלבד ללכת ביחד איתם. בצלאל סמוטריץ' מצידו מצוטט כאשר הוא אומר שלאו דווקא הדבר הוא נכון, והם כן באופן תיאורטי מוכנים לשקול ישיבת תחת שר, במידה והוא יקים קואליציה שהיא ימנית מובהקת, מה שכמובן אין לו שום התכנות כרגע, אפילו לא תיאורטית. כן, ולאבו דאבי נתניהו לא נסע, אבל מחר הוא יוכל להתאדר בפתיחת שגרירות של קוסובו, מדינה כן. מוסלמית בירושלים. ללא ספק בשורות טובות לאחר שבשבוע שעבר צ'כיה העבירה את שגרירותה אל בירת ישראל. מחר באמת צפויה קוסובו לעשות את זה, והיא מצטרפת כמובן גם לארצות הברית ולעוד מספר מדינות, גם ממזרח אירופה, שכבר הצהירו על כוונתן להעביר את שגרירותם אל בירת ישראל. נגדיר את זה כצונמי מדיני. כן, וזה באמת אחרי שישראל הכירה בהם כמדינה, ושם ההתרגשות היא אפילו יותר גדולה. הלל, תודה רבה. תודה. שמחה. ראשי המפלגות החלו בגינויים כנגד דבריו החמורים של יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, שקרא להוביל את החרדים לצד נתניהו במריצה למזבלה הקרובה. זו ציטוט שלו. קובי בורשטיין כתבנו, איך זה נראה מהצד החרדי? ערב טוב. בצד החרדי ביהדות התורה בחרו לתקוף את הדברים, כולם, כולל כולם, כל חברי הכנסת של המפלגה גינו את הדברים, תקפו בחריפות. אז חבר הכנסת אייכלר אפילו קרא לפתוח בחקירה נגד ליברמן, באבון הסתה. הבוקר, בתור גימיק כחלק מהקמפיין, הצלמו חברי הכנסת של יהדות התורה לצד מריצה, ולעומת זאת, בשס, שתיקה רועמת, הם אומרים, אנחנו לא רוצים להרים לו, אביגדור ליברמן מבסס את כל הבייס של המצביעים שלו, זה בעצם אנשים שמונעים מהשנאה הזאת ומההסתה הזאת, הוא ימשיך לעשות את זה בכל מקרה, אנחנו לא רוצים להגיב כדי לא להרים לו. כן, והייתה גם איזושהי סברה שאולי הם יגישו תלונה על הסתה, מה? נכון, יש איזשהו דיווח שביהדות התורה יגישו תלונה לוועדת הבחירות על הסתה כנגד חבר הכנסת ליברמן, כרגע הם לא מתייחסים לזה. קובי, תודה רבה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחר כך יחכו כבר שני הפרשנים שלנו לאימות הסוער של היום, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ואנחנו בחלק האימותי, בחלק של הוויכוח. לא כולנו חיכינו, ומצטרפים אליי שניים, גור מינצר, פעיל שמאל, ויעקב וידר, יושב ראש הליכוד בבני ברק. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב לליטל. ערב טוב. חודש טוב. חודש טוב. שבוע טוב. חזרה לשגרה טובה, איך זה מרגיש? פנטסטי. יצא לכם כבר לפקוד את המסעדות ובתי הקפה? מספיק לצאת החוצה ולראות את החיוך על הפנים של האנשים, זה נפלא ונותן תחושה טובה, וצריך להודות. מדהים גם לקדוש ברוך הוא וגם מי שהביא את זה לכאן. לגמרי, ומדהים איך פתאום מעריכים הכל מחדש, נכון? כן. לגמרי, זה ממש כאילו נולדנו מחדש, כאילו אנחנו לא חיינו בעולם דומה למה שאנחנו רוצים לחזור אליו, וזה נפלא.
אבל מודים גם לבורא, מודים גם לבורא עולם וגם לביבי, זה אצלנו, ככה נהוג אצלנו. נכון, מודים לבורא עולם ולשליחו, ככה זה. זה נהוג ביהדות וככה אנחנו עושים עכשיו. כן, אז יאללה, אז בואו נתחיל עם הנושא הראשון שלנו. אם עכשיו יגידו לך מצב שביבי זז הצידה, ואביגדור ליברמן והחרדים וכל השם מגיעים. אין דבר כזה. אין דבר כזה. אני לא מוכן לשמוע חרדים. לא, אבל שימו את כף המאזניים. ביבי הביתה, אביגדור עם החרדים. מה תסכים? תקשיבי, את החרדים יחד עם ביבי על מריצה אחד ולמזבלה קרובה. כן, איזו סערה הדבר הזה עשה, הוא בצדק. ראשי המפלגות כבר החלו בגינויים כנגד דבריו החמורים של יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, והוא קורא להוביל את החרדים לצד נתניהו במריצה למזבלה הקרובה. יש לומר, כמעט כל ראשי הסיעות גינו את הדברים האלה. אולי נתחיל איתך, יעקב. פשוט בושה וחרפה. אני לא מצליח להבין איך איש ציבור במדינת ישראל מדבר ומוציא מהפה מילים שכאלו. מלבד העובדה שהוא מחזק את המפלגות החרדיות, כפי שהוא תמיד עשה איתן דילים, ליברמן משרת את העסקנים של המפלגות החרדיות בצורה הכי טובה, מלבד זה הדיבור הזה והניסוח הזה כל כך מביש. אני לא מצליח להבין איך איש ציבור במדינת ישראל יכול להיבחר, כן, לאחר מילים כאלה. בכל מדינה מתוקנת, אם איש ציבור היה מתמודד ומדבר ככה נגד יהודים, הוא לא הנבחר בשום מדינה מערבית. במדינת ישראל זה עובר איכשהו בשלום. איכשהו תמיד לפני הבחירות משסים ציבורים אלה באלה. אנחנו מכירים כבר את המתודיקה הזאת של ליברמן, כל הזמן לתקוף את הציבור החרדי בניסיון לקושש עוד קולות של חילונים. זה פשוט בושה, ואני מקווה ומייחל שהציבור יעניש אותו בקלפי, כי הביזיון הזה צריך להפסיק. בסופו של דבר אנחנו עם אחד, אנחנו אחים, השיסוי הזה והשנאה הזאת. מה זה לזרוק את החרדים על מריצה לזבל? איזה בושה זו? איך אפשר בכלל לשתוק למראה הזו? ואני דווקא מהשמאל הייתי מצפה שיזעק את הזעקה הגדולה, והשמאל איכשהו ככה שותק. אוקיי, אני אענה לך, הנה השמאל יענה. הנה השמאל יגיד כמה מילים. האמירות של ליברמן אף פעם לא היו פוליטיקל קורקט. ברור שהוא לא מתכוון לזרוק אותם באופן פיזי למזבלה. הכוונה שלו היא כמו הכוונה שלנו, שהמפלגות החרדיות הן הזוהמה הפוליטית הגדולה ביותר שיכולה להתקיים בישראל. אחרי בן גביר. מדובר במפלגות שאת גברת. בן גביר אמר דבר כזה נגד ערבים? תן לי לדבר. אם לא תיתן לי לדבר, לא תוכל לדבר מילה אחת כל הערב. אם תפריע לי לדבר, לא תוכל לדבר מילה אחת כל הערב. אז כדאי לך לתת לי לדבר, כי אני הרבה יותר טוב מלהפריע. בוא נסיים, כן. אז בבקשה, אני אדבר, אתה לא תפריע, כמו שאני הקשבתי לך. אני מקשיב. אם זה יפריע לך, אז תצטרך לסבול את זה. אני מקשיב. המפלגות החרדיות הזוהמה הפוליטית הגדולה ביותר בישראל אחרי בן גביר. מדובר במפלגות שאת, גברת ליטל, לא היית יכולה להיות חברת כנסת בהן. אלה מפלגות מדירות נשים. אלה מפלגות גזעניות, שהטבע שלהן הוא זה ספרדים, אלה אשכנזים. עדיין זו בחירה של הציבור. אדוני, תפריע לי. פסאודו אתני, יהודי וספרדי ויהודי ואשכנזי. Okay. ובנוסף לכל אלה, כל מטרתן של המפלגות האלה הן לדרוש זכויות יתר עליי. הם כלומר רוצים שיהיה לי זכויות מופחתות ביחס אליהם. אז הדין שלהם לדרוק לזבל? אלה תופעות פוליטיות נתאבות, בוא ניתן שצריך ליעקב להשליך אותם לפח ההשפעה הפוליטי. יעקב. באופן אישי, האנשים האלה הם זכאים, כל החרדים, כל הערבים, כל הבהאים וכל ההינדים זכאים לזכויות שוות במדינת ישראל. יעקב. אני מתנגד למפלגות חרדיות, אני קורא לציבור לא להצביע למפלגות חרדיות, כי אני חושב שהן לא משרתות את הציבור החרדי. אבל ההתבטאות הזו, הזלזול, בסופו של דבר נבחרי הציבור מייצגים את הציבור. עדיין רוב הציבור החרדי בוחר במפלגות האלה. צריך לכבד את הציבור, לדבר אליו בשפה נוחה, והשמאל שכל כך רגיש להתבטאויות נגד ערבים, פשוט בז ושותק מול הדבר המביש הזה, ואני הייתי מצפה דווקא מאנשי שמאל לומר בצורה מפורשת, כן, עם האיש הבזוי הזה לא נשב בשום קואליציה.
איש שמדבר ככה נגד יהודים, נגד אחים שלנו, לא נשב איתו בקואליציה. ואני חייבת... דרך אגב, לנו אין שום עניין עם מי שמדבר נגד יהודים. ואני חייבת... ברור, כי אתם... אנחנו מכירים רק כאדם. זה אמירה על סף אנטישמית. אין לנו בעיה עם מי שמדבר נגד יהודים. אין לנו בעיה עם מי שמדבר נגד יהודים. שמעת את מה שאתה מדבר? אין לנו בעיה עם מי שמדבר נגד יהודים. רק בעיה עם בני אדם. רגע, אז גור... אנחנו מבטיחים שלכל בני אדם יתנהגו בכבוד. גור, אז בוא תן לי... יהודים כערבים. גור, אז בוא תן לי לשאול אותך שאלה. מה היה קורה אם במקום ליברמן שמדבר ככה על החרדים, בן גביר היה אומר את זה על ערבים? צריך לזרוק את כולם במריצה. איזו מאומת עולם הייתה מתפתחת פה במדינה? אין קשר ואין דמיון. החרדים, החרדים הם מפלגת סחטנות פוליטית. שהיא... מי זה החרדים? אני סחטתי אותך. אני סחטתי אותך. למה אתה קורא לי סחטן? אני קורא לך סחטן? אני קורא לך גזען? למה אני קורא לך סחטן? אתה דיברת על בני אדם? אתה לא מכבד בני אדם. אתה בז לבני אדם. אני פשוט בן תרבות. בז לבני אדם. הוא לא מכבד בני אדם. די לך לאמת. הוא בז לבני אדם. חברים, בואו ננסה לא לדבר ביחד. די לך לאמת אורחות היכרות של בני תרבות שמדברים זה אחרי זה. זה לא, זה יהיה לך קשה. אתה בז לבני אדם. אתה בז לבני אדם. אתה בז לבני אדם. אתה הדבר האחרון שאתה עושה זה לכבד את האדם. אני בז לאנשים חסרי תרבות כמותך שלא מסוגלים להגיד. הנה, אתה גם מכנה אותם חסרי תרבות. אתה חסר תרבות. טוב, אנחנו לא נגיע להסכמה בעניין הזה, בואו נעבור לעניין הבא. אם תפריע לי באמצע הדברים שלי... נתניהו אחראי, נתניהו הוא זה, שבכל הכנסים, וגם אתמול, שומעים את האנשים שלו בצורה ברורה, כמו ששמעו בכנסים שלו בפריימריז נגדי, צועקים לעברי בוגד, והוא לא שומע. יש לו בעיות שמיעה. אתה יודע, גדעון סער. סלח לי מאוד. הדברים פה ברורים לחלוטין. מר סער. אדם שאנשיו מפוצצים באלימות כנסים של אנשים אחרים ופוגעים בהם, הוא פחדן. הוא אדם שמפחד. כן, תומכי הליכוד הפגינו מחוץ לכנס בחירות של תקווה חדשה במועצה אזורית גזר. אחד הפעילים נפגע, בעודו נמצא במבנה, נפגע מביצה שהושלכה. הוא פגעה בפניו, איש לא נעצר. מה יש לכם לומר על התקרית הזו? חבירי, רוצה להתחיל? אני, סתם, זה מדהים. ביצה הצליחה לפצוע בן אדם ולשלוח אותו לבית חולים. הרעש התמולתי הזה, גם של השמאל וגם של התקשורת, סביב ביצה שהושלכה, שזה דבר רע. אלימות צריכה להיות מחוץ למחנה. בשום צורה ונגד שום אדם לא צריכה להיות מופעלת אלימות, אבל היחס מול הדברים האיומים ששמענו מאביגדור ליברמן, ולא בפעם הראשונה, היא פשוט מדהימה, היא מעוותת את המציאות. הימין הוא הדבר הכי רחוק מאלימות, הוא בעד שלום, הוא בעד שלווה, הוא בעד אחווה, ולצערי, הניסיון הזה להסיט את האש מוויכוח אידיאולוגי לאלימות, כאילו הימין כולו אלים, הוא דבר מבוזה, והוא לא תואם את המציאות בשום דרך. התופעה שתומכי נתניהו נוהגים באלימות כלפי מתנגדים פוליטיים, מזכירה את נאום התהליכים של יאיר גולן. ככה זה היה, האספסוף. ככה מה זה היה? זה הכוונה בנאום התהליכים של יאיר גולן. רגע, מה שאתה אומר שאתה מזהה תהליכים מזה שכמה מתפרעים הגיעו להפגנה, לבחירות? כן, זה התהליכים. זריקת ביתה. סליחה, אם אתה מפריע לי, אני קם והולך אם האיש הזה ממשיך להפריע לי באמצע הדברים. זריקת ביתה. אתה קורא לנו נאצים. אתה חתר תרבות. אני אקריא לך, אני אגיד לך מה שאתה רוצה. אתה קראת לי נאצי. אתה תרגיע את עצמך, תראה. בוא נגיד לך. אני לא אאפשר לדבר יותר משפט אחד הערב. לא, רגע, גור. אני לא אאפשר לך לדבר יותר משפט אחד הערב. בזה נגמר מבחינתי הדו-שיח. עכשיו אני אגיד ככה. האנשים שנוהגים באלימות באירועים פוליטיים, ככה זה התחיל. פשוט ככה. גור, תרשה לי. כשההנהגה איננה מטריעה בפניה. לא. שביבי נתניהו לא שולח את המשטרה למצוא... גור, עכשיו אני מפריעה לך, כי אתה להגיע מאפס לשואה... זה לא שואה, זה ככה. ככה זה לא שואה, אני לא קורא לך. אתה מיר לדף שלא קורא. אני לא קורא לך, אני לא קורא לך. אתה בן אדם נטול מוח. אתה בן אדם נטול מוח, אין צורך לקרוא לך. אין צורך לקרוא לך, אין צורך לקרוא לך. ככה עלו הנאצים לשלטון. פשוט תקראו ספרי היסטוריה. אנחנו נאצים. ככה הם עלו לשלטון. לא, ככה הם עלו לשלטון. אתה לא נאצי, אבל ככה עלו הנאצים לשלטון. חברים, אנחנו נסנן כאן את הנתונים. צריך פשוט לקרוא היסטוריה. אין לכם יכולת לקרוא. בעיניי זה ביזוי של השואה. אבל צריך לקרוא. ככה הם עלו לשלטון. אלימות פוליטית. אוקיי, בעיניי זה ממש ביזוי של זכר השואה, אבל אנחנו... זה לא קשור לשואה, זה קשור לאיך הם עלו לשלטון. השואה לא קשורה לאלימות פוליטית. השואה זה תהליך ש... קרה אחר אוקיי. כך. לא קשור לשואה. אנחנו נסנן פה את הרוחות. אל תקשימו את השואה. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות. כתוצאה אלימות פוליטית. אוקיי, יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, נסנן פה את הרוחות, מיד חוזרים. אני הרוחות... אוקיי,
אוקיי, אנחנו חזרנו, עשינו פה קצת ויפאסנה בזמן הפרסומות, ננסה עכשיו להיות קצת יותר רגועים, מה לעשות, אנחנו בישראל, לא הכל פה מלהיט את האווירה בשניות, אבל בואו נעבור לעניין הבא שלנו, על סדר היום, אולי נראה את הציוץ, כן, את הציוץ של שר החינוך יואב גלנט, והוא כותב, אני קורא למשרד הבריאות לאשר מיידית את פתיחת מוסדות החינוך בכל רחבי הארץ, כולל ביישובים האדומים, והוא מוסיף, אלפים צופים במשחקי כדורגל, מסתובבים בשווקים, בקניונים, במסעדות, לתלמידים שלנו מגיע יותר, הם העתיד שלנו, וצריך לומר, זה קצת בניגוד למשרד הבריאות שעוד רוצה לקחת דברים קצת יותר לאט, ולא ישר לקפוץ לבריכה. חברי? אני דווקא בא במבט על בני ברק. בבני ברק המוסדות פתוחים, מוסדות מסוימים פתוחים בכל העיר, יש מוסדות מסוימים שבהם דווקא סגר. זאת אומרת, ברחוב אחד יכול להיות מוסד אחד פתוח, מוסד אחד סגור, שלדעתי זה הזוי, לא צריך להיות דוקטור בשביל זה. למה? יש שכונות? חושב, מה, זה מחולק שכונות? זה כי היום לא רק ערים שכונות, אדומות בעצם... לפי, יש ניהול מאוד גרוע של העירייה בסיפור הזה, okay. חלק פותחים, חלק סוגרים, הדבר הזה צריך להיות ברור. או שכולם פותחים, או שכולם סוגרים, האפליה הזו היא נוראית בעיניי, לא יכול להיות שאבא אחד לא יכול לצאת לעבודה כי הילדים שלו בבית, והשכן שלו שגר למטה, זה, הוא יכול לצאת לעבודה בצורה חופשית, או ללימודים בצורה חופשית, כי הבן שלו כן הולך ללימודים, שנמצאים באותו רחוב, ולכן אני דווקא מזדהה עם הדבר שאמר השר, שדיברתי איתו היום על זה, ואני חושב שצריך או לפתוח לכולם, או לסגור לכולם. המציאות הזו שאחד כן ואחד לא, היא הזויה לחלוטין, ולא משרת את בריאותי. אבל אם יש ערים אדומות, שהתחלואה בהם יותר גדולה, למה לסכן את התלמידים, ועכשיו נתחיל עם בידודים? זה מה שאני אומר, אם בבני ברק, ברחוב מסוים, ברחוב חזוניש לדוגמה, חלק מהמוסדות פתוחים, אין סיבה לא לפתוח את האחרים. לא יכול להיות שילד אחד, אדם שלו, שונה מהאדם של האחר, ילד אחד, האבל פה שלו מסכן יותר מהאבל פה של הילד האחר שגר דירה מתחתיו, ולכן צריך להיות דין אחיד לכולם. גור, איפה אתה בעניין הזה? אני בעניין הזה אין לי עמדה, אני משאיר את העמדה הזאת למומחים לרפואת הציבור ולהתפשטות מגפות, זה לא התחום ההתמחות שלי. באופן כללי, אני חושב שלנתניהו כדאי להמליץ לגנץ לא להתבטא בפומבי, כי זה פוגע בכושר לגלנט, לדבר לגלנט, נתניהו צריך לראות לגלנט, לא להתבטא בפומבי, כי זה פוגע בכושר ההרתעה של ישראל. הערבים מגלים, מזהים בבירור, מי היו האנשים שהיו מועמדים לפקד על הצבא, וזה פוגע קשות בכושר ההרתעה של ישראל. אילולא המרפסת ההיא שהוא סגר, הוא היה מפקד על הצבא, בן אדם הזה, וכולנו הרי רואים אותו מדבר. טוב, איך הגענו עכשיו למרפסת? אנחנו עכשיו בפנדמיה ומדברים על הקורונה. בסדר, אבל גלנט, כדאי שלא יתבטא, לדעתי זה למען ביטחון ישראל. אוקיי, ואיפה אתה בעניין פתיחת כל בתי הספר גם בערים האדומות? אני חושב שזה עניין למומחים. לי אין עמדה בעניין הזה. אוקיי, טוב, אז בואו נעבור לעניין הבא. ממשלת ישראל, עם כל הגורמים הרלוונטיים, חייבים להעביר חקיקה שתגן על נהגי האוטובוסים. אי אפשר לראות את האלימות כל יום מחדש, כל יום עובר גבול, בסוף ירצח נהג, הכתובת על הקיר. אוקיי, חזרנו מחאת נהגי האוטובוס. כמו שראיתם, נהגי האוטובוס ישבתו ביום שלישי כמחאה על האלימות כלפיהם. אנחנו בשנה האחרונה, כאמור, ראינו לא מעט מקרי אלימות, והם החליטו עד כאן. אני חושב שהמחאה שלהם לא צריכה להיות מופנית נגד הציבור על ידי שביתה, המחאה שלהם צריכה להיות כלפי המעסיקים שלהם. המעסיקים שלהם, לצערנו אנחנו הופכים לחברה אלימה מאוד, מהסוג שהיה תקופות מסוימות בניו יורק, שיקגו, ששם הפרידו את תאי הנהג באופן עם זכוכיות מגן מהנושאים. כנראה שזה מה שנגזר גורלנו, וגם בחברה שלנו אנחנו צריכים להתמודד נגד משוגעים וגורמים אלימים, כאלה, באמצעים כאלה, ולהבטיח את שלמו של הנהג. בגלל ההתפתחויות הטכנולוגיות, שאנשים כבר לא צריכים לשלם לו עם כסף, וכל הדברים האלה, אז זה ניתן לגמרי, הוא יהיה מרוכז בנסיעה. ולדעתי, הם צריכים, אין בשביתות ואין במחאות, לגרום למעסיקים שלהם, להתקין מחיצות מוחלטות, שמפרידות את תא הנהג מקבינת הנוסעים, וזה הפתרון לצערנו הרב. אנחנו חיים בעולם אלים. אני ככלל צריך לומר במילה ברורה, לא לאלימות, כל אלימות צריך לגדוע אותה בצורה הכי נוקשה וקשה, אבל לצד זאת, כל ההתנהלות הזו של שביתה היא דבר לדעתי רע, שפוגע בסופו של דבר בציבור. אני יכול להשוות את זה לדוגמה, אם ילד הולך ברחוב וחוטף מילד אחר מכה, הוא הולך בסופו של דבר הביתה ומרביץ לילד אחר שגר בסביבתו. אין איזה קשר, השביתה בסופו של דבר פוגעת בכל הציבור במדינת ישראל, בעוד שרוב הציבור במדינת ישראל הוא לא אלים. כן להפגין, כן לדרוש
להגן על הנהגים ולמנוע, אבל שביתה זה דבר רע. אבל פה אני דווקא רוצה להתערב, יעקב, כי ראיינתי במהלך השנים החולפות לא מעט ראשי ועדים שם של הנהגים, ונהגים שחטפו מכות וחטפו יריקות, אגב, גם השנה בקורונה, יריקות, מכות, ובשורה התחתונה אין באמת אכיפה. הם מקבלים עונשים מגוחכים, ואולי הנהגים רוצים... צריך לאכוף את זה. שביתה זה דבר רע. ואולי הנהגים רוצים לומר, למה דמנו מותר? לאנשים שהם בתחתית סולם או במקום נמוך בהיררכיה הכלכלית, אחד האמצעים שלהם לגרום לבעלי ההון ולרשויות, כמו המעסיקים שלהם וכמו הרשויות התחבורה, לאכוף את ההפרדה בין הנהג לנוסעים, היא שביתה. אם הם ימשיכו לכתוב מכתבי מחאה לשרת התחבורה, מירי רגב תגיד להם, הצבעתם לליכוד, לא הצבעתם לליכוד, כפי שהיא אמרה לאנשים אחרים בעבר. השביתה פוגעת באיש החלש. בסופו של דבר, מי שזקוק לאוטובוס, זה האיש הכי חלש והכי בתחתית הדרגה החברתית, זה שנזקק לאוטובוס. ולכן שביתה זה דבר רע. צריך לעשות הכל כדי למנוע את השביתה הזו וכדי להילחם באלימות הזו. יש דרכים להילחם באלימות. אפשר גם להפגין, אפשר לעשות הרבה מאוד דברים שהציבור יזדעק לטובת הנהגים. שביתה זה לא אחד מהדברים שיגרמו לזה. שום דבר אם לא ישבטו. אם לא ישבטו, השאלה גם מה אנחנו יכולים לעשות כחברה כדי להפסיק את המקרים האלה. אי אפשר לשכנע כל משוגע לא להתחיל להרביץ לנהג אוטובוס. מסתבר שזה דברים שזה לא תלוי כמעט לא בחינוך וכמעט לא אפילו לא בסיוע כלכלי, כי יש נגיד אוכלוסיות, למשל כמו הבדואים, שהן נפוצות פשיעה בגלל נמיכות כלכלית, או מקום נמוך במדרג הכלכלי, או כל מיני אוכלוסיות כאלה שיש בהן. פה מדובר בדרך כלל בסתם עבריינים גסי רוח ואנשים... בניו יורק יש הפרדה בין הנהגים לנוסעים. עם פיוז קצר. לכן... אגב, יכול להיות... אפשר לעשות את זה בארץ גם. זה מה שצריך לעשות. להפריד בין הנהגים לנוסעים, יש הרבה דרכים, אבל שביתה שפוגעת רוחבית בכל הציבור במדינת ישראל, לדעתי טעות שלא תשרת את הנהגים. אבל אם לא מדברים על עניין השביתה, אני כן חושבת שצריך לעשות איזושהי בדיקת עומק על נותני שירותים כאן במדינה, על למה אנשים, הפיוס שלהם כל כך קצר, על העובדה שאנחנו מתרכזים בתורים, אנשים חסרי סבלנות, בכבישים חסרי סבלנות. כן, יש כאן איזשהו מקום לעשות בדיקה לעומק עלינו כחברה. עדיין הציבור הישראלי הוא לא אלים, צריך לומר את זה. והיה כל כך נפלא בתקופה הזו של הקורונה, שפתאום אנשים שמרו מרחק ועמדו רחוק. הם היו בבית, לא היה להם צלם לפגוש אחד את השני, אז אני לא יודע מה קרה בתוך הבתים, אבל... אבל שמרו מרחק בתורים, וכולי תקווה שלפחות קצת מזה יישאר גם אחרי הקורונה. ליטל, באופן כללי זה מדינה עם פיוז קצר, גם כלפי השכנים שלה, גם איש כלפי רעהו, זה מדינה עם פיוז קצר. כן. עדיין, אבל עם סיוע ועם תחושה של אחווה, ודבר שאין לו אח ורע בעולם, ולכן בסופו של דבר, האלימות במדינת ישראל היא יחסית נמוכה, צריכים לומר את זה, עדיין צריך להגן על הנהגים. נכון, נכון, ואתה צודק, יש גם את החום הישראלי שכל כך אופייני לנו, וזה אחד היתרונות הגדולים, אבל בואו נעבור לעניין הבא. מה את מורידה? אפשר לראות? אפשר לראות מה את מורידה? של מי זה? למה את מורידה את זה? לא אמרתם שזה מדינה דמוקרטית או משהו? מותר להביע דעה, נכון? רגע, של מי זה? רגע, היא מהקמפיין של מי? של מי? בוא נראה את זה. יאיר לפיד! נראה רגע. בוא נראה מה יאיר לפיד עושה. כן, אז בסרטון הזה אנחנו בעצם רואים פעילים של יש עתיד שעברו אתמול ברחבי הארץ והסירו שלטים של מפלגת. ימינה. למה לא דיווחתם על זה בנושאים שאני צריך להתבטא עליהם, כדי שאני אוכל לקרוא אם זה נכון, או סתם חלק מהשקרים של ערוץ 20, שידוע בשקריו? זה לא שקרים של ערוץ 20, זה סרטון שרים. אבל למה לא דיווחתם? למה להעליב? למה לתבוע? שלחתם לי רשימת נושאים, כן. שאני צריך להתכונן עליהם כדי להתבטא פה בשידור. זה לא נכלל. אני אענה בשבילך. של ערוץ 20, okay, זה יעקב, לא עיתונות. יעקב. קודם כל, אני לא יודע אם הוא היה מדבר ככה באולפנים של ערוצים אחרים. אני מדבר ככה באותו אופן. להעליב ככה, לפגוע ככה. כלפי עיתונות, עיתונות רדודה, עיתונות רדודה בכל מקום. ויש כזו גם במקומות אחרים. זה שוב מראה עד כמה שהשמאל, שהוא מתעדר בליברליות ובאהבת האחר. אין לי שום יכולת לבדק. אני ראיתי את זה, אני יכולתי לקרון, לעשות לבדוק על זה. ביקשת שנאפשר לך לדבר, תאפשר לי גם. לא, אין לי מה לדבר. אתה לא חייב להביע דעה. הוא זה שפוגע
וסותם פיות. אפשר לראות את זה לכל אורך, לכל אורך. זה רק דוגמית אחת, זה לא נורא באמת שהורידו שלטים, בעיניי זה לא אלימות, אבל זה שוב מוכיח עד כמה השמאל. זה דבר גרוע. הוא סותם הפיות הגדול ביותר, לא רק במדינת ישראל, גם השמאל העולמי, ואם הכוח היה ניתן בידו, הוא היה אותם את הפה פשוט לימין, כולל הערוץ הזה שאנחנו נמצאים בו, והיה ניסיון כזה בעבר מצד השמאל. נכון, נכון. אוקיי, אבל לא חייבים להתייחס לעניין הזה, בואו נעבור לעניין הבא. בהתנדפות 100% הציונות הדתית בתורה בעבודה 100% הציונות הדתית יש לנו דרך, יש מנהיגות סומכים על סמוטריץ' פתח פתוח לממשלת ימין עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה מחזירים אמונה באהבה למדינה מחזירים אמונה באהבה למדינה עם ישראל לא מפחד מדרך ארוכה מחזירים אמונה באהבה למדינה טוב, נראה שגם מוחמד סעוד, הבלוגר הסעודי, שכולם מכירים מהטוויטר, מי שלא מכיר, שיתחיל לעקוב אחריו תכף ומיד, מתגייס לקמפיין הבחירות, הפעם של הציונות הדתית, והוא מצייץ בטוויטר שם, הוא אומר שאנחנו, מי שמכיר אותו יודע שהוא תומך נלהב של נתניהו, והוא מחליט, מה שנקרא, להיכנס מתחת לאלונקה, ולצלם סרטון לציונות הדתית, כדי שאנשים יעזרו להם להתרומם. טוב, נו, איש הזוי לא בדיוק קורלטיבי עם האידיאולוגיה של עמו. אשרי הציונות הדתית שנתברכה בתומך כזה. מה זה אומר לא קורלטיבי עם ה... אילו אני, את אומרת, אני בתור, אם אני הייתי סעודי... אומרים שאנחנו כפסע מלעשות שלום איתם. אם אני הייתי סעודי, הייתי תומך בשוויון בין כל בני האדם בסעודיה... שדבר שרחוק מאוד, זה מה שהיה מטריד אותי. אבל הוא אוהב את ישראל. ואחרי זה הייתי תומך בסביון הנשים בסעודיה, ואחרי זה הייתי, אם הייתי מתעניין במה שקורה אצל השכנה של ישראל, הייתי תומך שגם שם יש שוויון בין יהודים, ערבים. למה? אבל גור, אני חייב לשאול אותך. העידוד הזה לפונדמנטליסטים היהודים, והציונות הדתית, נו, הבחור הזוי. מה עם השחיתות? יודע לשיר יפה. הוא מדבר על הסעודים, בוא, הפלסטינים, אנחנו יודעים עד כמה הם אוהבי אדם, והם נגד אלימות, נגד שחיתות. מה זה קשור? מה זה קשור? הסעודי הזה... לסמוך עליהם. הסעודי הזה עסוק בלתמוך בציונות הדתית. אני רוצה לומר משהו למוחמד. זה חמוד מאוד, אבל אני רוצה לפנות אליך, אם אתה צופה בנו. רק השבוע ביקשת ממני שנשלח לך לריאד מבני ברק שלטים של נתניהו, ביקשת שלטים, תתמוך בנתניהו, אל תזבזב הצידה, סמוטריץ' הוא בחור טוב, אנחנו תומכים רק בנתניהו, אז תקפיד על זה. אבל הוא עשה את זה... תתמוך בבן גביר, אני הייתי תומך בבן גביר. אבל הוא אומר שהוא עושה את זה כדי לעזור לנתניהו. אז אנחנו עוזרים לנתניהו על ידי הצבעה לנתניהו, אין עוד... אני אומר בן גביר, רק בן גביר. איך באמת, יעקב, אתה מסביר את החיבה של כל מיני בלוגרים שם מהמפרץ לישראל? קודם כל, אין להם את הערוצי תקשורת שיש בארץ, יש להם ערוצי תקשורת כנראה הרבה יותר מדווחים אמת, והם רואים את המציאות, המציאות היא שנתניהו הביא לפה שלום, שלום אמיתי, לא שלום של שקר, של אוטובוסים מתפוצצים פה ברחוב יפו, ושל שנאה ושל איבה, אלא של שלום של פיוס, שלום תוך שלום, ואת זה הערבים רואים, לצערי השמאל לא רואה את זה, המשקפת שלהם אטומה, אטומה משנאה, אוקיי. ואת זה הערבים רואים גם בארץ אגב, וגם בארצות ערב. אוקיי, שרינו, אנחנו... אשרי יעקב שתומך בערבים. סוף סוף מישהו תומך בערבים פה. תמיד הייתי בעד שלום, ואני אוקיי. מעולם לא שונאתי ערבים. בתבונה ערבית. מי ששונא ערבים זה השמאל. התבונה הערבית. רוצה להיפרד מהם. התבונה הערבית היא שתשתבח פה. אוקיי, ואם אתם שואלים אותי מי שגר בדו-קיום עם ערבים, הם יותר אנשי ימין שם ביהודה ושומרון. ברור, זה דו-קיום. ושהימין שלא רוצה להיפרד, להיפרד. אנחנו שונאים ערבים, חיים בדו-קיום. אוקיי. חברים, תודה רבה לכם, יעקב וגור מינצר. תודה רבה, שיהיה לכם חודש טוב. תודה חודש טוב, בסוף היה נעים. יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה, אם דיברנו על ראש חודש, נהיה עם מנהג הבסיסה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אני... חזרנו ראש חודש ניסן, ובערב ראש החודש נוהגים התוניסאים לקיים את מנהג הבסיסה או הבשישה, איך שאתם מעדיפים לקרוא לזה. בואו נראה קטע מהטקס שנערך אתמול בערב אצל משפחת זוהר בגדרה. הנה. יכולים גם ביום? שישה! שישה! שישה!
שתהיה לנו שנה טובה, בריאות ואושר. שנה וילווה. בעזרת השם. השנה בעזרת השם. ומה עם הבנות? מה קרה? אמן, אמן. וירון יצליח. בעזרת השם, אמן. ואיציק יזכה בלוטו. אמן. אמן. כן, אמן ואמן, שאיציק יזכה בלוטו, זה הכי חשוב, ואנחנו נגיד ערב טוב לחלי טביבי ברקת, מייסדת מיזם הלוח העברי, ערב טוב. ערב טוב, חג בסיסה, פשיש השמח. חג שמח, ראש חודש טוב. אז בואי ספרי למי שלא מכיר את המנהג בעצם, מה מקורו, מאיפה הוא, איך הוא נולד? את המנהג חוגגים יהדות טריפולי, טוניסיה, ג'רבה ואלג'יר. ראש חודש ניסן הוא יום שקרו בו 10 דברים טובים. קודם כל, זה היום שבו נברא העולם, ראשון למעשה בראשית. אחר כך זה אחד מארבעת ראשי השנה, ראש השנה לחודשים. זה היום שלא רק נגאלנו בו ממצרים, אלא גם נגאלנו בו מגלות בבל. זה הפעם הראשונה שאהרון ובניו מברכים את עם ישראל באהבה. זה גם היום שמייסדים את המשכן, שנוסד המשכן על ידי העם כולו. אלוהים יכל להוריד את המשכן מלמעלה הכי מקושט והכי יפה שרק יכול להיות. אבל הוא בחר לתת לנו מבריות להיות שותפים במעשה. אנשים היו זריזות להביא את התכשיטים שלהם לשם יסוד המשכן, ולכן בטקס הם מדליקות נר קנדיל, שהוא עשוי ממים, הנה רואים אותו, ושמן ופתילית שהם מכינות בעצמם, והם שמות שם את התכשיטים שלהם. אנחנו יודעים שאת התכשיטים שלהם אנשים לא הסכימו לתת לחטא העגל, אבל בבסיסה, ביסוד המשכן, הם היו הראשונות לתת. לוקחים סולת, עם זרעים וחיטים וסוכר חום, שמים שם צימוקים ותמרים, ולוקחים מפתח, הנה הבאתי ככה מפתח לדוגמה, לוקחים מפתח, תוך כדי זה שזולפים שמן על היד, מברכים, הפותח בלא מפתח, הנותן בלא תמורה, תיתן לנו וניתן משלנו לכל האחרים. ובעצם משתמשים במפתח, כי כמו שאמרת, ניסן היה בעבר החודש הראשון בלוח השנה, וזה נחשב לסוג של כמו ראש השנה השני כזה, נכון? נכון, זה ראש השנה לחודשים, וזה זמן לבקש שיפתחו שערי שמיים. אנחנו ממש משמנים עם השמן את הצירים, ופותחים עם המפתח את השערים, ומבקשים שערים של פרנסה ושל זיווג טוב, ומבקשים לא רק עבור עצמנו, לא רק עבור המשפחה שלנו, עבור כל באי העולם. יהודים ושאינם יהודים, וכל אחד ואחת מברכים בתורו ככה עם המפתח והשמן, וכולם עונים אמן בצהלולים, בעין טובה. בטריפולי וג'רבה ואלג'יר נהגו לערוך את טקס הבסיסה אך ורק בבתים, ממש דואגים שכולם יגיעו, אסור לאף אחד להיעדר מהטקס עצמו, מגיפים את התריסים וסוגרים את הדלתות, זה ממש עדיין תוצאה של מנהג הנוסים. זה כאילו עדיין קדאפי נמצא מחוץ לדלת לפני כמה שנים. כן, לפני כמה שנים הוצאנו את החג למתחם התחנה הראשונה בירושלים. הגיעו אלפי אלפי אנשים. זה מנהג של ברכה, שפע ועין טובה בין אחד לשני. כמו שאתם רואים כרגע בסרטון, עם האצבעות נוהגים לעשות יהדות טוניסיה, שהם עושים את זה ביחד, ומברכים ביחד את הברכה. אז אומרים אקבל דייר או זיידין ומושנקסים, וזאת הברכה. אז אני באמת רוצה לשאול אותך, חלי, כי את בין היתר גם דואגת בעצם לשמר את כל המנהגים של העדות השונות. איך, מה לדעתך יישאר מכל זה בשנים הקרובות, בחמש שנים, בעשר שנים? את יודעת, אנחנו עוד מציינים כל מיני אירועים ומנהגים עם ההורים שלנו שעלו לכאן מכל קצוות תבל. כמה מזה באמת יצליח לעבור הלאה? בשביל כך הקמנו באמת את מיזם הלוז העברי, הבנו שיש לנו הזדמנות של פעם בחיים של אומה לקחת את המידע מהמבוגרים ומבוגרות שחגגו את זה בתפוצות והגיעו לכאן. 2,000 ו-3,000 שנה ידענו לשמור את המועדים האלו תחת שלטון מוסלמי ותחת נכון. שלטון נוצרי. הגענו לארץ ישראל, יש שקצת התפרקו מזה, והמועד בא לומר, הלוז העברי בא ואומר, תראו איזה ערכים יפים אנחנו יכולים ללמוד מכל המועדים האלו. הם מחנכים, הם מביאים בשורה של ממש, וזה הכוח שלנו, אם כל אחד ילמד אחד מהשני, אנחנו נצליח לשמר את אותם מועדים ולהעביר אותם הלאה.
מה עושים דרך אגב כשמסיימים את טקס הבסיסה, מה עושים עם כל הקערה היפה הזו? עם כל התערובת, הופכים אותה לכופתאות, יש עושים אותה כעיגולים, ויש כופתאות שנראים כמו כבובים כאלו, ואוכלים אותם, יש שמאוד אוהבים את זה, אני קצת פחות, זה מרגיש לי קצת כמו חול, אבל כל אחד, ומה שבושרש בו, כמו שרואים ככה עכשיו בתמונה, יש שם גם תכשיטים בפנים, כמה שיותר מתוק, וזה עושה ככה טוב בלב לפתוח ככה את השנה החדשה עם מתיקות, ברכה ושפע, וכמובן ערכים של שמחה אחד בשני ובקשה בשביל כולם. מקסים, מקסים. טוב, אחרי השידור אני אשאל את בתיה העורכת אם היא הצליחה לאכול את זה או לא, מה נהוג אצלה במשפחה. חלי, תביבי ברקת, שיהיה לך חודש טוב ושבוע טוב, תודה רבה, תודה. תודה רבה לך ליטל, תודה גדולה. זהו, אנחנו סיימנו, תודה רבה לכם שצפיתם מיד אחרינו, שמעון ריקלין מרחבת הבימה, שיהיה לכם שבוע טוב, חודש טוב, המשך צפייה מהנה.